למה נייר טואלט יש... אתה מכיר את הפרסומת של הנייר טואלט? למה יש שם לברדור? ראית פעם לברדור הולך לפארק, עושה כזה ככה, שם? זה לא קורה. למה הם עושים את זה? גם כלב, גם אדום, גם תינוקות, זה משחרר אוקסיטוסין במוח, ואז זה גורם לאנשים כזה, וואו, זה, ולעצור. ההורמון של האושר, לא? מה, ההורמון של האהבה, ההורמון של האושר זה, יש ויכוח על זה יותר דופמין, אבל כן. טוב חברים, מה קורה? נעשה סבב שמות קצר, כי אני לא אזכור כנראה אף אחד, אבל איך השם? נוראי ג'יבלי. נוראי ג'יבלי, אוקיי. עדן. עדן, איפה שאמרת שם משפחה. נוראי עדן. מאור, גם אני מאור. אלמוג. אביאל. אילי. שלום. מעיין, יאללה, מגניב. אז אני מאור, סמוראי השיווק. אלגריסי, מאור אלגריסי כמו בונד, ג'יימס בונד. בסדר, אני בן 26, לאחרונה אבא, דרך אגב, לא יודע אם שמעת. כן. לפני 3 חודשים, לא אמרו לי שזה כאילו לוקח את כל השעות שינה בחיים האלה. עכשיו זה, שיקרו לי. טוב, אז ניהלנו קמפיינים, אולי אתם מכירים חלק מהשמות פה. דרים זה רשת חברתית להגשמת חלומות שעשיתי עם מיכאל ביחד, פרויקט משותף שלנו. עכשיו יוצאים לסבב גיוס נוסף. הבאנו אותם למשהו כמו 97,000 הורדות באפליקציה, 20,000 עוקבים ברשתות. פרויקט מאוד מאוד מעניין. הגרעין, חברה מ-1800, שי אם אתם מכירים, מלי סאקה, טל, זאתי אשתי גם על הדרך, מקדסי, אביטל כהן יש לה איזה 2 מיליון עוקבים, כל מיני אנשים באמת גדולים בתעשייה, בעיקר נותני שירות, בסדר, יועצים, מאמנים, מטפלים, זה קהל שאני מאוד מאוד אוהב, אבל גם חנויות, גם כל מיני אנשים של מוצרים, e-commerce'ים, שזה קצת שיטות שיווק שונות, אבל הבייסיק שאני הולך ללמד אתכם פה עכשיו, מה שנקרא, מה שאתם תלמדו עכשיו, זה יכול לשמש אתכם לכל סוגי המקצועות, בסדר? כי בסוף זה מסעי פרסום מבוססי וידאו. טוב, אז זה קצת סילבוס, נדלג, סילבוס ארוך, לא, אני אריץ פה הרבה כי הבנתי שאתם כבר למדתם פחות או יותר קהל יעד וזה, למרות שהרמות פה קצת שונות. גם עורכי וידאו פה? כן, שמעתי, טרייבר, למדו פה, מעולה. אני מדבר גם על מסעי פרסום מבוססי וידאו, זאת אומרת איך לקחת וידאו ולהשתמש בו ולשנות לו את ההוק ולהשתמש בו כמודעה נפרדת, אתם מכירים את זה? הוק ריישיו, זה, שמעתם? לא? אוקיי, אז אנחנו נגיע לחלק הזה בהרצאה. אז קודם כל, אני מאוד מאוד מאמין בלבחור נישה, נגיד עד ה-100,000 שקל בחודש, להיות נגיד עורכי וידאו למאמני כושר, משווקים למאמני כושר, זרקתי מאמני כושר, אבל זה. למה? כי כשאתם ספציפיים, יהיה לכם הרבה יותר קל למכור את עצמכם, ויהיה מאוד מאוד קשה לצד השני לתמחר אתכם. זאת אומרת, אם הוא לא יכול להשוות, אתם לא יכולים להשוות רופא משפחה לרופא אף אוזן גרון, או רופא עיניים. בסדר, לכו לרופא משפחה, בסדר? תמיד רבים בכניסה, זה, רבים על תורים, סקנים, ילדים, צרחות, עניינים, לכו לרופא עיניים, עץ מהוגוני, עץ אגוז כזה יפה, מזכירה שנראה טוב, הכל כאילו וואו, אתם נכנסים, הכל בשמיים, אז עדיף לבחור קהל יעד ונישה מאוד מאוד ספציפית, אני מאוד מאמין בזה בתחילת הדרך, להיות משווק של תחום אחד. למה? כי שאתם מומחה, מאוד קשה להתווכח איתכם על דברים. פעם הלכתם למישהו, לא יודע, חס וחלילה, כן, זיהו אותו עם סרטן, לא מאמין לך, אחי. לא זה. למה? כי מומחה פחות מתווכחים איתו, גם על המחיר, וגם על מה שהוא אומר לכם לעשות. כאילו, רופא תבואו אליו, הוא יגיד לכם, קחו כדור לשפעת, אתם לא תתחילו, לא, אחי, מה כדור לשפעת? מה פתאום? אני רוצה סירופ. זה לא יהיה האישו. אז באמת לבחור קהל יעד, שימו לב שיש לו כוח קנייה, קל לטרגט, צומח וכיף לעבוד איתו. בסדר? לא לבחור הומלסים. הומלסים, סבבה, אתם יכולים ממש לעזור להם, אבל אין להם כוח קנייה. וגם מאוד מאוד קשה לטרגט הומלסים. לרוב אין להם פייסבוק, למרות שהיום ההומלסים, יש להם פלאפונים, סליקה, זה, אחי, תתרום לי, בא לתרום בתל אביב, בביט, כן. קהל שהוא צומח, בסדר, עיתונים, פיזיים, זה לא קהל שהוא צומח, זה קהל שמתכווץ ב-25% כל שנה, אז אין מה לטרגט אותו. אז כשאתם בוחרים קהל, תבחרו קהל, תהיו משווקים של נישה אחת, זה יעזור לכם, זה יעשה לכם סדר, לפחות עד ה-50,000 שקל בחודש, ואז תוכלו למנף את עצמכם לעוד נישות אחרות. בסדר, אבל מאוד מאוד חשוב.
עכשיו, יש 3 נישות שאנחנו רוצים להתרכז בהן, בין אם זה מערכות יחסים, זוגיות, קואוצ'רים לזוגיות, אתם יודעים שידוך בבני ברק עולה 12,000 שקל? הידעת? 12,000 שקל. כולה, הנה אחי, הנה אחותי, תכירו, 12,000 שקל. אוקיי? למה זה? כי זה יושב על אחד מהמשולש, זה המשולש. מערכות יחסים, בריאות וכסף. מצבה, מישהו יודע כמה עולה היום? 30,000 מינימום. 30,000 מינימום, מצבה, זה חתיכת אבן, אבל למה? הקונטקסט זה בריאות, וזה גם החלקת אדמה ובלה בלה בלה בלה, אבל זה 30,000 שקל. וכסף, אנחנו, התחום שלנו, מוכרים לאנשים כסף. אוקיי? אף אחד לא עורך וידאו, אני מדבר על בעלי עסקים, כדי להיות יוצר תוכן, ורובם עורכים וידאו כדי לתרגם את זה לכסף. רובם עושים קמפיינים כדי לתרגם את זה לכסף. התחום שלנו, מה שהוא מוכר, זה כסף. בסדר? זה התחום שלנו. כשאתם בוחרים נישה, באמת תרדו לעומק, תבינו מה הבעיות שלו, סתם דוגמה בריאות, אז בריאות זה ירידה במשקל, אז ירידה במשקל לילדים שזה עתה ילדו, באמצעות קיטו. סתם, ממש לרדת לעומק. כי כשאתם יורדים לעומק, אתם נתפסים כמומחה. בגלל זה יש רופא משפחה שהוא כללי והוא מדבר לכולם, ויש רופא אף אוזן גרון, אני רק עושה את זה, יש רופא עיניים. תבוא אליו, יש לי כואב לי הרגל אחי, אני רופא עיניים. אתה מבין? כי הוא מומחה. אז מאוד מאוד חשוב להיות מומחה בתחום שלך, גם אנשים ישלמו לך יותר ויתווכחו איתך פחות. הלאה. בחרתם נישה, אתם צריכים להבין מי קהל היעד שלכם, מי האבטר. אוקיי? מה הפחדים שלו? מה הרצונות שלו? סתם דוגמה, לקחנו את אותו מאמן כושר, הוא לא יודע לעמוד מול מצלמה, יש מלא כאלה, אוקיי? הדרכה לעמידה מול מצלמה, ואז אתה נותן את זה כמוצר פרונט. אתה מבין? ריסים, מה החשש של האיש שקונה ריסים? שיצאו לריסים של גמל. זאת אומרת לה, אצלי לא יצאו גמל, יצאו חתולה. אתה מבין? הם אוהבים את החתולים האלה. ספציפית היה לי איזה 30 כאלה, בריסים, אקדמיות גם וזה. בסדר? פחדים, רצונות, אתם מכירים את זה, יש לכם אפיון אבטר, נכון? אני יכול לרוץ על זה? חששות. רצונות, חששות, פחדים. משהו שאני אוהב לעשות ולא הרבה עושים, וזה בחבילות היותר פרימיומית שלי, אני אוהב לעשות סקר שוק לקהל יעד של הלקוח. אתם נותנים לאיזה מזכירה, להתקשר ללקוחות עבר שלו, ולשאול אותו ממש, מה גרם לך לבחור בו, מה הייתה הבעיה, למה דווקא בחרת בו, ואז הבידול הוא נוצר על ידי הלקוחות של הלקוח שלכם, אוקיי? אבל זה באמת, קחו על זה מלא כסף, כי זה עבודה. בסדר? ככה נראה אפיון אבטר לדוגמה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת, מי שאל? מה זאת אומרת, איך נראה אפיון אבטר? אבטר, אתה יודע מה זה? אבטר זה לקוח מטרה. לקוח מטרה, יש לך פה אבטר. אוקיי? זה קהל היעד שלנו. עכשיו, היום אנחנו חיים בעידן שלפתוח עסק נהיה טרנד, יש אינפלציה של נותני שירות, בסדר? יש מלא עורכי וידאו, מלא משווקים, מלא מאמנים, מלא. אבל יש סיבה למה, נגיד דור אקשטיין הוא המאמן כושר שכולם מכירים, נכון? כי הוא תפס את הנישה הזאת של הזה. עכשיו, בעיקרון, אם אתה תגיד, היי, אני מאמן כושר, אז אתה תיבלה בעוד מלא מאמני כושר. ברגע שאתה פותר בעיה ספציפית, ועל זה אלכס הורמוזי, ראסל ברונסון, אם אתם מכירים, כל המשווקים הגדולים מחול, על זה הם מדברים, על לבחור נישה ולהיות מומחה בנישה הזאת. ברגע שאתה מומחה בנישה הזאת, ברגע שאתה רופא עיניים, אז אתה מקצוען לרופא עיניים. אתה יודע כמה לוקחים עכשיו לביקור לרופא משפחה, כמה מחייב אותך במכבי? 90 שקל? 50 שקל? כמה עולה ניתוח עם רופא עיניים? אתה מבין את ההבדל? אוקיי, אני אתן לך עוד דוגמה. יש לך גם משוואת הערך, אני ארוץ, אבל קודם כל אבטר, צלם, אין לי בעיה, זה גם מצולם פה וזה גם מצולם פה, רק שתדע, אבל צלם, זה חשוב. בעיקרון, אתה רוצה להבין מי קהל היעד שלך, מה הרצונות שלו, מה הסגנון חיים שהוא רוצה, מה המצב נוכחי שלו. תחשבו שלפני שאתם הגעתם, שימו לב שכולכם בערך באותו טווח גיל, כולכם בערך רוצים להתעשר מהאונליין, כולכם בערך, אתה יודע, לפטופ מאני וכולי. למה? כי יש לכם אותם רצונות, אותם פחדים, ושריצ'ר ישבו ותרגטו אתכם, הם רשמו ממש את זה, הם רשמו מסמך אפיון, בדיוק מה אתם אוהבים, מה התחומי עניין שלכם. אחרי זה גם קל לטרגט אתכם בפייסבוק, כשאתה עושה בפייסבוק, יש לך אינטרסט בקמפיינים, אז אתה יכול לבחור אוהבת א' ב' ג' ד' ה' ו'. היום עזבו שאדוונטג' עובד הכי טוב, אבל זה כבר נושא אחר. סגנון חיים, ביטחון, משפחה, מה הוא רוצה להשיג בכל אחד מהתחומים האלה. בסדר? זה מאוד חשוב להבין מה הוא רוצה להשיג, כי ברגע שתבינו מה הוא רוצה, מה ההרגשה פנימית שלו עם עצמו, מה השיחות שהוא עושה בלילה. אחי, אני צריך כתוביות ב100 שקל, זה לא הרצון הזה, אבל סתם דוגמה, אני מאמן מחירות.
בסדר? אני מאמן מחירות ואני עכשיו בא למישהו, נמאס לך לשמוע, יקר לי, לחשוב על זה, זה כאילו כולם אומרים. אבל אם אני אגיד לו, נמאס לך לבלוע את הלשון, שאתה מתקשר ללקוח והוא שואל אותך מה המחיר ואתה בולע את הלשון ואתה בולע את הרוק הזה, תעשה ככה, כי אתה לא יודע מה להגיד לו, כי נתקעת, זה ספציפי. ברגע שאני ספציפי עם הקהל יעד שלי ואני מבין אותו ואני מבין מה הוא חושב בלילה לפני שהוא הולך לישון, אז יהיה לי יותר קל למכור לו, כי ברגע שאתה אומר את הבעיה מכל מיני זוויות, אז בן אדם מרגיש חיבור, כי הוא אומר בוא הוא מכיר כל כך טוב את הבעיה שלי, אין מצב הוא לא יכול לפתור אותה, וזה אפיוניו אתה, בסדר? מאוד מאוד חשוב לעשות את זה. הופה, עליתי קצת יותר מדי. הופ, ערך, מה זה ערך? אז דיברנו על ערך, על לתת ערך ספציפי וכולי. לערך יש משוואה, בסדר? זה משוואת הערך. תוצאה חלומית, כפול כמה הוא חושב שהוא ישיג את זה, חלקי זמן ומאמץ. זמן, מאמץ. יכול לעשות ככה? סתם. כמה זמן וכמה מאמץ. זה משוואה לערך. סתם דוגמה, מאמן כושר. אני רוצה להרזות, אני הייתי במילואים. 150 יום, אז העניינים, אכלתי מלא שטויות כל הזמן על האשים, והעליתי במשקל, איזה 10 קילו. אני רוצה עכשיו להוריד 10 קילו, אני אבוא למאמן כושר, ויגיד לי, מה בא, 4 חודש, תפריט תזונה, תוכנית אימונים, אתה צריך לתאמן 3-4 אימונים, זה היפוטרופיה, בלה בלה בלה, יתחיל לזיין את השכל, ויביא לי תפריט, אני צריך לעמוד בו גם, זה הרבה זמן והרבה הקרבה. כמה הוא ייקח לי על זה? מאמן אונליין 500 שקל בחודש, נגיד אימון אישי 150 כפול 10 אימונים, 1500, יפה. זה ערך, זה כמה הוא שווה. למה? כי זה, רגע בוא נראה אם עשיתי את זה עם החץ, לא משנה, זה למעלה וזה אמור להיות למטה. עכשיו פה אני צריך לשים 4 חודש, אני צריך, מה שנקרא, לתת מעצמי. אם אני הולך למנתח פלסטי, ואני אומר לו, אחי, תוריד לי 10 קילו, תגיד לי מה בוא כנס לחדר, שאיבת שומן, שלק, 4 שעות, אתה הולך הביתה. כמה אני חושב שאני אשיג את זה? במאמן כושר, אני צריך להתאמן, זה, אני לא מתמיד, אני עצלן רצח. מנתח פלסטי, הוא מחבר אותי למכונה, המכונה הזאת עבדה 100 פעמים מ-100 פעמים. אז הביטחון שלי פה עולה. התוצאה החלומית להוריד 10 קילו, היא יותר סבירות, בגלל זה שאיבת שומן עולה 24,000 שקל. ומאמן כושר עולה 1,500. למה? חבל אני לא יכול לקשקש, אבל זה למטה, המאמץ והקרבה, וזה למעלה. תוצאה החלומית, וכמה הוא חושב שהוא ישיג את זה. זאת אומרת, ברגע שהתוצאה החלומית להוריד 10 קילו, ייקח לי, מה המצווה הקרבה שלי? לשבת שעתיים בתור, שחק בפלאפון, היי, תיכנס, טק, שואבים אותי, 4 שעות, יושב קצת זה, נותנים לי ארטיק, לך הביתה, שאיבת שומן 24,000 שקל. בסדר? מאמן כושר, 4 חודש, אימונים, לאכול בריא, זה, אתה לא יכול להזמין מקדונלדס בוולט, גם ככה הם עולים את המחירים, לא משנה, אבל בגלל זה הוא לא יכול לגבות 20,000 שקל. אף מאמן כושר, לא משנה כמה הוא מוכר, הוא לא יכול לגבות את זה. אז זה ככה שתדעו. זה משוואת הערך, מוזמנים צלם מי שרוצה, לפני שאני מחליף. זה של אלכס הורמוזי, מי שמכירים, acquisition.com. אתם מבינים עד עכשיו? יש שאלות על ערך, משוואת הערך, תמיד אומרים, תתנו ערך, תתנו ערך. אתם מבינים אבל יש משוואה לערך, זה המשוואה. גם ציירתי אותה בציורים כאלה, רואים תוצאה חלומית, הילד עם הזה. קנווה, כן, קנווה. אח שלי רק קנווה. קנווה הכניסה לי 500,000 שקל נראה לי. אוקיי, אז אתם יכולים לעשות צ'קליסט למקסום, למקסם את תוצאת החלומות, אוקיי, למקסם את הסיכוי הנתפס להצלחה, כי קמפיינים כולם עושים, לעלות מודעות כולם עושים, אבל אם אתה אומר לו, כולם נותנים לך 8 פוסטים, אני אתן לך כמה פוסטים שצריך, שהמינימום הצליחו 50, כדי שתציג את התוצאה ותביא 500 ריסים לבלה בלה בלה. אז אתה מגדיל את הסיכוי הנתפס. מה זה הסיכוי הנתפס? גם זה ה-first win. נגיד לקוח נכנס אליך, ישר הוא מקבל הודעה. ברוכים הבאים, זה, טק, הנה תמונה שלך, הנה פוסט, הנה זה. תחשוב שבן אדם היה סוגר איתך עסקה, איך שהוא סוגר איתך עסקה, חותם על החוזה הדיגיטלי, פתאום תראה טלפון, אני מתעניין בשירות שלך. הוא היה סוגר איתך גם לשנתיים, נכון? למה? כי הוא קיבל את ה-first win הזה. אתם רוצים לתת לו את ה-first win הזה. אתם מבינים? ברגע שאתם נותנים לו ניצחון ראשון, אז הוא אומר, בונה, בן אדם הזה מקצוען. אוקיי? זה מבנה פייסבוק, אני מאמין שאתם יודעים כבר, אז אני אדלג, נכון? לכל ככה גם נראה הטיק טוק דרך אגב, שתעשו קופי פייסט, אני אדלג על זה אבל. זה מבנה של פרסום ממומן בפייסבוק. יודעים? נתקלתם? רגע, נתעכב על זה שנייה. זה עכשיו. למדתם את זה? זה עכשיו. יש פה חבר'ה שהם עורכי וידאו, יש פה חבר'ה שהם פרסום. עורכי וידאו, מי עורכי וידאו? יפה, מי פרסום? זה ממש צדדים. כן. אוקיי. איך שהוא יצא פה.
מעולה, סט מודעות, מודעה, תנועה, המרה, חשיפה. אז אני אעבור איתכם שנייה לוידאו, יש פה גם על הפיקסל וכולי. ואיך אנחנו... פיקסל זה שורת קוד. כן, פיקסל זה שורת קוד. אני אחבר את זה לוידאו, בסדר? כי יש פה משהו מעורב. בעיקרון מה שאני עושה, אני בונה מסעי פרסום מבוססי וידאו. מה זאת אומרת? אנחנו משתמשים בוידאו בעצם לטרגט כל אחד מהקהלים האלה. עכשיו רוב האנשים, מה חכן, יש פה פה. יש בונוסים בסוף, אתה קיבלת בונוס חביבי. מה זה מסע פרסום מבוסס וידאו? ומה זה הקהלים האלה? בעיקרון יש לכם 3 קהלים. קהל קר, לא מכיר אתכם, בסדר? קהל פושר, מכיר את העסק, לא ביצע איזושהי המרה, לא השאיר לכם פרטים, לא בניוזלטר, לא קנה שום דבר. וקהל חם, קהל שמכיר את העסק וביצע המרה כלשהי. אפרופו פיקסל, זה קהל שנצבע על ידי הפיקסל. למה זה חשוב לכם עורכי וידאו לדעת מי נצבע אחרי הפיקסל? כי מי שנכנס לאתר, פיקסל זה שורת קוד שעוקבת אחרי הבן אדם שהוא נכנס לאתרים כלשהם. עכשיו אתם מכירים את זה שאתם נכנסים לאתר כלשהו, זה צייר גרוע נכנסים לאתר כלשהו, ואז יצאתם מהאתר, לא קניתם, הוספתם לעגלה או באתם להשאיר פרטים, לא השארתם, ואז קופץ סרטון, שהיית לי באתר ולא השארת, מכירים את זה? זה מה שנקרא סרטון רימרקטינג, אוקיי? זה סרטון שיווק חוזר בעברית. מה זה שיווק חוזר? זה סרטון שאחרי שהבן אדם נכנס לי לאתר, אז אני עושה לו סרטון שאני יודע שהוא נכנס לי לאתר. עכשיו איך אני עושה את זה? מבחינה טכנית, חבריי המשווקים, איך אני עושה את זה? אתם, הרי יש לכל דף נחיתה, אוקיי? לכל דף נחיתה יש גם דף תודה, נכון? יפה. אם הוא נכנס לדף הזה ולא נכנס לדף הזה, זאת אומרת בקהלים אתם עושים הגדרה, מי שנכנס לדף הזה ולא ראה את הדף thank you, זה קהל שנכנס לאתר. ואז אתם עורכי וידאו, כי הרי בסוף אתם עובדים בשיתוף פעולה, אתם צריכים להבין, כאילו, אלא אם כן, אתה יודע, אתם עורכים לפן או משהו, אבל אם אתם עורכים לעסקים, אז מעניין אותם כסף. כסף, איפה הכסף הרוקי? מי שראה בורא. אז מעניין אותם כמה כסף תייצרו להם. אז אתם המשווקים צריכים לבקש מעורכי וידאו להכין לכם סרטון של שיווק חוזר, של רימרקטינג. למה אתם צריכים את זה? כי א' זה מגביר המרה, וב' מה שאני עושה, ואני כבר אעבור איתכם על המסעי פרסום מבוססי וידאו, אני רוצה לכל אחד מהקהלים האלה לייצר סרטונים, לייצר תוכן. אפרופו יצירת תוכן, קהל קר, אני לא ישר אמכור לו. כמו לבוא למישהי בדייט הראשון, להגיד לה מה קורה? רוצה ילדים ואז להתגרש ואז לא, נכון? אז קודם כל אני נותן ערך. אני נותן ערך מסוים שהערך הזה, מה שנקרא, הערך הזה הוא ערך שפותר להם איזושהי בעיה מסוימת. אפרופו סרטוני ערך ואפרופו אפיון אבטר ואפרופו איך יוצרים תוכן. עכשיו עורכי וידאו היום עם ה-AI וכל הקאפס והקפשנס והזה לערוך וידאו, כי העריכה זה משהו שיעלה מהעולם אם אתם לא נותנים להם ערך מוסף. אז אתם צריכים לתת להם ערך מוסף. אפרופו קלוד, בסדר? אני נותן לקלוד את הדף אפיון אבטר שלי. רגע, אפיון, בוא נלך סתם דוגמה, יוסף וטובל, לקוחות שלי, הופ, לא זה, וכמו שאמרתי, יש לי אסטרטגיה שיווקית שעשיתי להם, ככה זה נראה, מחירי השירות, תתתי, מה העונג שלו, מה הפחדים, אני מאמין שגם לכם יש טמפלט כזה, נכון? של אפיון אבטר? זה עושים את זה בטבלה כזאת, אין בעיה, נרטיבים וכולי, ואז לפני התסריטים, אין לזה נוסחה מדויקת, אפשר כאילו רק לנתח את מי שאתה הולך לשווק, סך הכל. מאוד, תקרא את זה, יש לי מנוי ל-500 תוכנות AI, תקרא את זה, עשיתי לו קופי פסט לאסטרטגיה, ותבנה לי תסריט לסרטונים, תעשה לי 5 רעיונות לתסריטים, ותבנה לי תסריט אחד ארוך שנותן ערך. מה עשיתי? קלוד יותר טוב מצ'אט? וואי, בפער ענק, במיוחד בקופי וכתיבה. ספציפית טובל ויוסף, מאמני כושר אונליין, יש 900 מיליארד
על כל בן אדם שמתאמן יש מאמן כושר אונליין, זה החלוקה בישראל לפי מה שאני רואה את זה לאחרונה. אז הם שתיהם דתיים, אז אמרתי להם אוקיי בואו נעשה שאתם משווקים לאנשים שהם שומרים, שומרי כשרות, שומרי מסורת, שידוכים, יש אנשים שהם בשידוך והם לומדים כל היום והגב שלהם ככה ורוצים למצוא שידוך ונראים כמו, סליחה על הביטוי, מר פוטטומן, אם אתם מכירים מהטיקטוק. אז מה שנקרא, מכיר? אתה היחיד שהבנת את הרפרנס. אז אנחנו רוצים מה שנקרא לבנות להם תסריטים. עכשיו דוגמה לתסריט, קודם כל הוא נתן לי רעיונות לתסריטים, ואז אמרתי לו תסריט ארוך לדוגמה, איך להתחיל להתאמן, שלום ואני רוצה לדבר איתך משהו שהרמב"ם כתב לפני כ-900 שנה ואיך זה קשור לאיך שאנחנו מתאמנים. עכשיו נגיד אני אומר, תשמע זה קצת מעליי, אני רוצה תסריט לרילס עד דקה ודבר עממי. שוב זה מה שבא לי עם הלקוח עכשיו, תמיד אתה רוצה בפרומפטים לרשום לו דבר אליי כאילו אני ילד בן 4 או בן 7, ב4 לא כל כך חייב, אבל בן 7 לא חייב, יש לו גרסה חינמית, אתה יכול ממליץ לך אבל אחלה פרימיום, בסדר, סתם דוגמה, מצלם את עצמך, מסתכל על השעון, כל יום אותו דבר, אין לי זמן, מראה שעון מעורר ב5 בבוקר, מוקדם מדי, מצלם את עצמך מול חדר כושר, לא נעים לי להיכנס, זה נראה יותר מדי בשבילי, מול גמרא, איך משלבים את זה עם הלימוד, מראה את האפליקציה, יש להם אפליקציה, מה אם הייתי אומר לך שיש דרך אחרת, מראה תרגיל שאפשר לעשות, 20 דקות בזמן שיחה, סיום, קריאה לפעולה, אתם מבינים? והוא בנה לי תסריט, עכשיו אני יכול ממש, תכתוב לי תסריט לערך, תכתוב לי תסריט לזה, למה? כי כבר יש לו את האפיון והוא זוכר, גם ChatGPT, תתנו לו דף אפיון, והוא יזכור כל מה שאתם רוצים על אותו בן אדם, בגלל זה אני תמיד אומר לעשות אפיון אבטרים על לקוח, ברגע שאתם עושים אפיון אבטרים על לקוח, גם עורכי וידאו צריכים לעשות אפיון, אתם עושים אפיון, אתם מבינים מקהל היעד שלו, אתם מבינים, עכשיו הטקטיקה הכי טובה שלכם זה באמת סרטון אחד במתנה, ב-DM, לכתוב את זה יפה, לא להגיד לו וואי ממש אהבתי את הדף שלך והוא בכלל עורך וידאו, אתם לא מבינים כמה אנשים שלחו לי תקשיב אני משווק, אחי יש לי סוכנות שיווק כבר איזה 6 שנים, 7 עובדים חברה בם, אתה לא רואה גם רשום ביו, סמוראי, זה לא משנה, אז תבדקו עם מי אתם מדברים ותעשו את זה. איפה עכשיו הטאב של הזה? מתחביביי לפתוח טאבים. אז בעצם יש לנו 3 קהלים, קהל חם, קהל פושר, קהל קר, אני ארוץ איתכם בגלל שיש פה עורכי וידאו ולא התקנו אותי, זה לכם, אתם יכולים לצלם את זה, קהל גדול, 1,000,000, שלב כמה תחומי עניין, קהל מצומצם, 500 קל, תחומי עניין כלליים, וקהל קטן ספציפי, נגיד היה בוובסייט או זה, אתם יכולים לצלם את זה. יכול להיות שיווק רק לקוסמטיקאיות. ברור, עשיתי קמפיין רק לקוסמטיקאיות. לי בכללי יש דף נחיתה לכל אחד מהמקצועות. יש לי דף נחיתה לעורכי דין, תיק עבודות לעורכי דין. דף נחיתה לקוסמטיקאיות, תיק עבודות ואני, היה לי תקופה שהרצתי איזה 7 קמפיינים במקביל, וכל אחד היה מגיע וזה, מה, אנחנו סמוראי, מומחים בקוסמטיקאיות, אתה מבין? אבל עכשיו אני פה... עובד רק עם קוסמטיקאיות. תלוי מי שואל. אני גם מתמצא רק בפייסבוק ואינסטגרם, באמת. מדהים. אתה לא רוצה להגיד טכני במה אתה מתמקצע, אתה רוצה קהלי. סתם דוגמה, אני עוזר לך, אני מאמן כושר אחרי, אני עוזר לך בכושר, או אני עוזר לנשים אחרי לידה להרזות 9 קילו או יותר, אתה צריך להיות ספציפי, אתה מבין? וגם אתה צריך להגיד לי בפייסבוק, א' כן, יש מכל עסק בישראל, יש לך בין 100 ל-200 אלף איש בעסק הזה. אתה מבין, יש איזה 600,000 יעני עסקים בישראל, יש יותר, פשוט חלקם מחביאים כסף בבלטות, לא אומרים לך, אבל הרשומים יש 600,000 איש. אתה מבין, זה מתחלק לאיזה 4 תחומים עיקריים, יש לך את הביוטי, קוסמטיקאיות, ריסים, ציפורניים, אקדמיות, הרמות, הורדות, לא יודע, כבר יש יותר מדי דברים, אז ביוטי, יש לך כושר ותזונה, שזה כל עולם הפיטנס, כל עולם ההרבלייף למיניהם, ויטמינים וכולי, שייקים, הרזיות, כדורי הרזיה, תוכניות הרזיה, זה תחום שמגלגל בישראל 4.2 מיליארד שקל, ויש לך פיננסים, כספים, זה כל האנשים שמייצרים כסף, יועץ פיננסי, CFO וכולי. תבחר נישה, אם אני חוזר שנייה לאיזה נישה, בסדר? איזה נישה? בכאב, יש לו כוח קנייה, קל לטרגט אותו, צומח בונוס. כיף לי לעבוד איתו. מה הכוונה בכוח קנייה? כוח קנייה יש לו כסף.
קוסמטיקאית סוגרת לייזרים, לפחות ב5,000 חבילת 10 טיפולים. אתה מבין? אז יש לה כסף להביא לה 500 שקל על וידאו, יש לה כסף להביא לה 2,000 שקל על קמפיין, אם זה מייצר לה לקוח אחד, היא החזירה אותך ואת התקציב פרסום. כשאתה אומר לתפוס נישה, דוגמה בסרטונים בעריכת וידאו, אם אני אתפוס נישה, הכוונה לתפוס אתה יכול תפוסים של השוק ההון האלה. אז א' אתה יכול, יש הרבה שראיתי שעושים נגיד, ספציפית בווידאו אתה יכול לתפוס נישה על ידי 2 דרכים, או שאתה אומר תקשיב, אני נגיד עורך רק תדמית, נכון? יש צלמי חתונות, צלם חתונות לא עושה רילזים, הוא צלם חתונות, והם עושים ים בכסף, עכשיו שילמתי למישהו 9,000 שקל לחתונה של, ליום צילום, מה הוא עושה? אתה מגנט? לא, אני לא מגנט, אני הצלם והולך הביתה, זה כל זה, וגם הוא אוכל סטייקים, אני ביום צילום, איפה זה? איזה סטייקים? אתה בא כולך בסטודיו, עייף מת אחי, מצלם רילזים, לא, טעית, תעשה עוד פעם, זה היום צילום, זה כיף חיים, עד אתם מוצאים צלם וגדלים, ואז אתם לא עושים את זה. אפשר, כן, דבר אליי. אני אוהב שאלות. אתה חושב ש-VSL זה מתאים לקוסמטיקאות? כי אני לא יודע אם יש להם קצת הסבלנות עכשיו לראות. טופס לידים או הודעות וואטסאפ, בסדר, הבידול צריך להיות בבן אדם. במקצועות הביוטי, מעבר לזה שהיא מקבלת טיפול, היא גם יושבת איתה איזה שעה. לא, אני מדבר על לשווק את השיווק השיווק לקוסמטיקאיות, אתה רוצה ללכת, בסדר? אוי, במקרה, שלבים למודעה מנצחת. אתה רוצה שאתה משווק לקוסמטיקאיות, סתם זה היה במצגת, זה לא באמת, תכננתי את זה. יש לך המטרה של המודעה או הסרטון, אפרופו, זה להקליק. המטרה של המודעה זה לא לבחור, יש כאלה, תקשיבו, השיטה 7 דקות סרטון במודעה, זה לא עובד. המטרה של המודעה זה למכור את הקליק. זה לגרום לבן אדם ללחוץ. עכשיו לא זה, תלחץ עכשיו מהר כי טראמפ הולך לתרום לך כסף, כל מיני כאלה, לא. קליק לבן אדם רלוונטי, בסדר? קליק, קליק, קליק. אחרי זה, בתחילת המודעה, אנחנו רוצים למשוך את תשומת לב של קהל היעד שלנו. אם את קוסמטיקאית שעושה 10-20 ואת מרגישה תקועה, ואת יודעת שאת שווה יותר. היי, אני עדן, ואני עוזר לקוסמטיקאיות לפרוץ את מחסום ה-30K ולהגיע ל-100,000 שקל יציב כל חודש מחדש. עשיתי את זה ול. זהו, סטו. אז מדהים, אז אתה אומר, אז היא עושה 30, א', יש קוסמטיקאיות שעושות 7-8. יש גם 3, אני רואה. יש גם 3-4, הם מעלימות מס, אבל יש את האלה שעושות 7-8 באמת, הם עושות 7-8. יפה, אז אתה אומר, הנה רונה, היא עושה 30, את רוצה להגיע לרונה, יש פער, הרי מה זה מחירה? זה לגרום לבן אדם להיות בפער מסוים. בסדר? אני לא הולך איתכם כל הנישות האלה, שאם אני אגיד לך, תשיג לי $1,000,000 מחר, תגיד לי לא, מה פתאום, אבל אם יש דירה בתל אביב במגדל יורו, ב1,000,000 במקום ב10, אתה תמכור, או המשפחה שלך רדובה, לא משנה, אבל אתה מייצר פער, בסדר? אני לא הולך על הקיצ'י, אני אלך על הזה. אתה מייצר פער מסוים, מה הפער של אותה בחורה שיושבת בבית ב8? 8 רוצה 30. א', היא מביאה אנשים לבית, אין הפרדה. הבית זה המקום שלך, את לא רוצה ללכת לבית שלך ולהביא אנשים, גם מה, כל פעם תסדרי ותנקי, וואלה בא לך, אתמול הייתי עם בעלך נטפליקס עניינים, ואת לא רוצה, הבית לא מסודר, מה, כאילו מה, אצלי, אני עוזר לך גם למצוא את הקליניקה המושלמת על ידי קמפיין גיוס נכד, בלה בלה בלה, אני יכול עד מחר ממש לבנות לך אסטרטגיה, אבל בעיקרון, שאתה עושה אפיון אבטר, ביחד עם קלוד או צ'אט GPT, אני מעדיף את קלוד כי הוא יותר טוב בתחום של הכתיבה. אתה אומר לקלוד, קלוד, הנה הקהל היעד שלי, הנה הכי מצליחה בתחום, הנה הכי מאפנה בתחום, תן לי את הפער, אתה מזהה מה הפער, ואז אתה כל פעם רושם איזה 17 בעיות שונות, או 50 בעיות שונות, וכל סרטון אתה מדבר על בעיה אחרת, מכירה את זה שאת חייבת לסדר כי את עושה בבית, את מכירה את זה שאין לך עדיין כסף למכונת לייזר, למרות שאת יודעת שזה, את מכירה את זה שלקוחה זה, ואז מבטלת איתך, ובגלל שלא גבית מראש, כי אין לך סיסטם יציב, מכירה את זה שלקוחה אומרת לך מי את שאת עושה קמפיין וואטסאפ, את מכירה את זה, את מכירה, ואז היא אומרת בוא הוא גאון, הוא מכיר לי את כל הבעיות, מה הוא אצלי בבית? אתה עוקב אחריי, כזה, ואז אתה עושה מודעה. אחרי שנתת, כמו שאמרתי, יש לך תוף מוף בוף. יש מודעה, יש כאב, תוף זה וידאו, נחזור שנייה לוידאו כי הם גם פה, זה וידאו שנותן להם ערך, ספציפית פתרון לבעיה ספציפית. עכשיו, וידאו כולם מוכרים, אבל אתם יכולים למכור סרטוני אוטומציה, תגיב מדריך, תקבל מדריך, לפתוח להם מני צ'אט. אתם יודעים מה זה מני צ'אט? מדהים, יודע? מני צ'אט, מעולה, תגיבו מדריך, קבלו מדריך, ואז אתם אומרים להם, אני לא מוכר לך סרטון, אחי, אני מוכר לך סרטון אוטומציה. מה זה סרטון אוטומציה?
עכשיו אני אגיד את זה, כולכם תעשו את זה, אז סרטון אוטומציה כבר יהיה זה, אז תקרא לזה סרטון רובוטריקי, לא משנה, אבל תנו לזה איזה שיעור מגניב. הכל זה בשמות, יש פורמולה הוא נדע שאתה מודע, הוא מקליק, ואז אתה לפי הכיף שלו, ואז אתה מלמד אותו איזה משהו, כאילו? כן. נכון, בדקת? לא, הוא עובד על קור, אבל האוויר פה חם. קר לך? לא עומד, אני חושב מונית. קר לך? אני שם את המעברי רק עליי אז. סבבה? יש לנו? כן. וואי, חם פה פיצוצים. לא, אבל נגיד כאילו קוסמטיקאית עכשיו של 8, מה אני אלמד אותה? אתה לא מלמד את הכלום, אתה רק אומר לה שאתה בן אדם היחידי לפתור לה את הבעיה. בן אדם יושב איתי, עכשיו אתה מאמין בי, למרות שאנחנו מכירים 20 דקות, אתה אומר לי בונה הוא מקצוען זה. למה? כי א' יצרתי תדמית מומחה, ב' הצבתי לך פער מסוים, מדי פעם זרקתי חברה בעם, זה, פה שם יש לי 7 עובדים, הנה תראו את האתר שלי, זה, למה? ואז אתה אומר בונה הוא מומחה. יכול להיות שכל מה שאמרתי זה שקר מוחלט עכשיו. יכול להיות אני עובד מהבית בכלל, וזה, אתה יודע, הזכרתי את החולצה, אני רק עם טרנינגים ואני יושב בבית וזה העבודה שלי, אבל אתה לא יודע. למה? א', מיצוב זה איך אתה מצטייר בעיני האדם האחר. למה אנשים כותבים ספרים? למה ניר דובדבני כתב איזה 6 ספרים? מה עושים עם הספרים שלו? קוראים אותם, שמים אותם שהשולחן הוא מתנדד קצת, שמים אותם מתחת לשולחן. אבל למה עושים את זה? הוא אמר את זה גם בהרצאה שלו, אני מאוד אוהב את הדוגמה שלו שהוא אומר, לא משנה, כתבתי כדי שידעו, בונה הוא סופר. בטייטלים הוא סופר. אז בטייטל בביו אתה רושם עוזר לקוסמטיקאיות לפרוץ את מחסום ה-50,000. אוטומטית, אני קוסמטיקאית, אני אכנס לך לאינסטגרם, אוטומטית אני אגיד, בוא'נה, אם הוא רושם את זה, אנשים לא משקרים. עכשיו היית מציע לעשות אורגני שאני מופיע, כאילו מה אני קשור? ברור, מה זה זאת אומרת, ברור. עכשיו יש לי במודע סרטון מהטיקטוק של מי שמטפלת בפנים, עשיתי כאילו משהו דומה עם הכאבים, שוואלה היום יש לך חצי ריק. רגע, אתה מדבר עליהם? כן, אבל האומן שלך חצי ריק, כולם אומרים לה את זה. יש לי יועצת עסקית, שיר, תותחית על, היא אומרת, אני רוצה, ההפך, אני לא רוצה למערך את האומן, אני רוצה שהאומן שלך יהיה ריק ותרוויח יותר כסף. אתה יודע כמה קליקים? אי מלא, כי הם לא רוצים יומן מלא, הם רוצות יותר כסף. היומן מלא זה הדרך. אתה צריך להבין מה המטרה, לייצר פער, ולגרום לה לחשוב שאתה היחיד שמצמצם את הפער הזה. איך אני אבל כאילו פותר את זה שיונה אני מתקשר, אני לא מושג מי, אני כאילו עושה לה VSL. אז א' אתה יכול VSL, ב' נחזור שנייה לזה, קודם כל אני חוזר לזה ואז אני אלך איתך לטוף מוף-בוף. בסדר? מה זה טוף מוף-בוף? אוקיי? אפרופו מה ששאלת, בסדר? זה דרך אגב מה שאתם מציגים ללקוחות שלכם בווידאו גם. כשאתם מציגים וידאו, אתם לא אומרים, אני עושה לך בסרטונים, יש לי אפטר, אני יודע, זה עוד אפטר, הולך להודי בפייבר $5, עושה לי אפטר, כאילו, אתם מכירים את הסרטון האדיטים של ההודים? הכי מטורף. אז מה ההבדל? אני בונה לך סרטון אוטומציה. הסרטון הזה, אתם יכולים ללכת לשתי דרכים, או זה יהיה הפרסומת הכי טובה שעשו לך, והיא תייצר לך מלא לידים ועסקאות, או ויראלי. עריכות שהם קאטים יותר מהירים, תסריטים יותר מצחיקים וכו'. שתיהם עובדים, יש לי חבר שעושה רק טיק טוק, עושה איזה 200,000 שקל בחודש. רק מסרטוני טיק טוק, צילום באייפון, הכי מאפן בעולם, הולך לעסקים, יש לי 200 שקל, זה נשמע מטומטם, אבל עושה מזה כסף. בסוף, אתם צריכים להבין מה הלקוח קונה. לקוח שקונה ויראליות, מה הוא קונה? רוצה להיות מוכר, רוצה חשיפה. לקוח שקונה פרסומות וזה, הוא קונה וידאו שיעזור לו לגייס יותר לידים, כי הוא כבר עושה קמפיינים. ברגע שאתם עושים אפיון אבטר, דרך אגב, אתם יכולים גם לעשות, אפרופו הטבלה שאתם עושים, אז אתם יכולים לעשות מה הוא עושה כל יום. יום ראשון, מה הוא עושה? שני, מה הוא עושה? שלישי, מה הוא עושה? אתם עושים את זה? יפה. טוף מוף-בוף, טופ אוף דה פאנל, בסדר? אפרופו מסע פרסום מבוסס וידאו. זה מודעות שהם מגבירים מודעות. בסדר? אתם לא רואים קוקה קולה, טעם החיים, תחצו על הלינק, כאן למטה, אתם לא רואים את זה, נכון? תתקן רגע מה הוא עושה ביום ראשון, זה נשמע מטורף ולא... מה הוא עושה ביום ראשון, מה הוא עושה בשני, מה הוא עושה בשלישי, מתי הוא הולך לישון, סתם דוגמה לי קמפיין למישהו שמוכר תוספי תזונה לחוסר שינה. אני בשעות של הקמפיין הפעלתי את זה רק בלילה. זה תוספי שינה, זה נקרא מלטונין, זה עוזר לבן אדם לישון. הפעלתי את זה רק בלילה, עבד לו בן זונה, למה? כי אנשים לא טיק טוק, כוללים, זה פייסבוק, בום, קופץ לו מודעה, נכון, אתה לא נרדם, נכון אחי, נכון? ומשאיר פרטים. לא יודע, מאיפה אני יודע עכשיו מהקוסמטיקאית של 8,000 עושה? היי, איך קוראים ללקוחה שלך? שירז. שירז, מה קורה, אחותי? תקשיבי, אני עושה לך סרטון מתנה עליי, תעזרי לי, אני עושה סקר. מה אתה עושה היום ביום ראשון? לא, אני עושה, לא, אבל הכל זה איך אתה מתחם את זה. אתה מבין? אם אתה אומר לה,
שירז, אני רוצה לעשות סקר כדי לשפר את האיכות חיים של הקוסמטיקאיות בישראל. אני באמת, דודה שלי נפטרה מעל הזה כי היא עבדה יותר מדי קשה. אתה נותן לה איזה סיפור באטמן או סיפור מאסטר שף, ואז היא אוטומטית, אנשים אוהבים לעזור. בני אדם אוהבים לעזור אחד לשם. כאילו, אתה קונוטציה, מה, כאילו, איך אני שם זה? מדהים אחרי זה. מדהים אחרי זה. בסדר, אבל אני רוצה להתעכב כי יש לנו קצת זמן והמלאכה מרובה. top of the funnel, בסדר? אפרופו עורכי וידאו למיניהם, זה כל הסרטוני ערך. אוקיי? כל הפתרון בעיות. אם אתם מכירים ManyChat, אז אתם יכולים להגיד להם, אנחנו בונים לכם גן תוכן, אורגני. אתם יודעים איך נראה גן תוכן? עשיתם פעם גן תוכן? מה זה גן תוכן? גן תוכן זה, בוא. הרי אתם יכולים להיות רק עורכי וידאו, אתם גם יכולים להיות מנהלי סושיאל מדיה. מה זה מנהל סושיאל מדיה? זה אותו דבר, רק שאתם מעלים להם גם את החומר ועושים להם איזה פרזנטציה יפה ושולחים להם דוח אחד פעם בחודש. אוקיי, אפרופו סושיאל מדיה, איך נראה הסושיאל מדיה? אוקיי, אז ככה נראית אסטרטגיה. מה הטון דיבור של העסק? מה מחקר מתחרים? מה מתחרה 1, מתחרה 2, מתחרה 3, נכסי המותג, מה הצבעי מותג שלו, מה זה שלו, מה עוגני תוכן, יש משהו שנקרא... מה זה כל זה? זה אסטרטגיית סושיאל. יש חברות, אני עבדתי עם חברה, אפרופו דרימס שעבדנו עם מיכאל, שילמו לנו 10,000 שקל כל חודש על זה, ו20 סרטונים. עריכה אחרי, אני אראה לך את העריכה, לא אפטרים וזה, פשוט ידענו, א', לתת את זה במה שנקרא, בחבילה מאוד מאוד יפה, בית אסטרטגיה, וג' גם תזמנו להם את כל החומרים. מה זאת אומרת האסטרטגיה? אתה נתת לו אסטרטגיה או שזה אסטרטגיה שאתה עובד עליה בשביל לעשות? לא, אתה עושה מחקר עם הלקוח, מבין מה עוגני תוכן שלו. עוגני תוכן זה משהו שחוזר על עצמה בצורה רפיטטיבית. אוקיי, אני מפוצץ לכם את המוח בהרבה מידע, אבל בעיקרון עולם השיווק והזה מתחלק לשתיים, בסדר? אני אעשה את זה הכי פשוט כדי שלא תתפוצצו ואז תגידו, רגע, מה קרה פה עכשיו? מה הלוז? הוא כזה גאון, הוא גם חתיך, סתם. בעיקרון אתם מתחלקים לשתיים, סושיאל ושיווק. מה עם קליפים? סרטים. קליפים, סרטים וזה, זה עבודות חד פעמיות, אתה רוצה ריטיינרים. בעולם השיווק זה כמו, תשמע, עורך דין יכול לתת מכה עכשיו של איזה חוזה וזה, אבל לרוב אתה עובד על שעות, על בנק שעות, יועץ פיננסי כנ"ל, אתה רוצה ריטיינרים, אתה יודע שסגרת עכשיו 2,500 ריטיינר בניהול קמפיינים, או 3,000 ריטיינר בסושיאל, ואתה יודע שחודש הבא אתה פותח את החודש עם איזה 30, כי יש לך 10 לקוחות כאלה. אם אתה סוגר קליפ, בן אדם שעושה קליפ בר מצווה או קליפ לעסק או סרטון תדמית, כמה פעמים הוא יעשה סרטון תדמית? פעם אחת, פעם בשנה. הבאתי ארון חדש אחי, אני רוצה שתעשה לי עוד פעם סרטון תדמית, זה רוב האנשים, בסדר? אבל שאתה אומר לו, תקשיב, אני בונה לך נוכחות חזקה ברשת, ולא רק שאני בונה לך נוכחות חזקה ברשת, היא משלבת גם עוגני תוכן, כי אנשים רגילים לסדרות, נכון, האח הגדול הזה, אז אני יצרתי לדרימס סדרה שנקראת הדולפינים. מה זה הדולפינים? תעשה בגוגל, הגיע ל4 מיליון צפיות, מכירים הקרישים? אז אנחנו מאלי אקספרס, הדולפינים זה, חילקנו 50 שקל, 100 שקל, זה היה זה. בא לנו ילד עם רעיון, קפוצ'ון, נכון לקפוצ'ון יש את החוטים האלה, ואתה רוצה ללעוס אותם, שהיית ילד, כן? אז הוא אמר נעשה אותם בטעמים, אמרתי לו וואלה אתה גאון, קח 200 שקל, הגיע לאיזה 300,000 צפיות. עכשיו, זה סדרת רשת, זה חלק מהעוגני תוכן, אפרופו עוגני תוכן. מה זה עוגני תוכן? עוגני תוכן זה סדרה שחוזרת על עצמה כל הזמן. אתם מכירים את האלה? סטורי טיים, זה עם המייקאפ שלי, היום אנחנו נפתח את חבילת החרטה. למה היא עושה את זה? כי אנשים רגילים אליה, בסדר? אפרופו עוגן 2, עוגן 2 לבעלי עסקים, יש את ניר אידלמן, למכור קרח לאסקימוסים. תותח על. הוא, שימו לב, יש לו משהו קבוע, אז יש לו קבוע, יש לו שיחה עם הבית קפה עם הלקוח ההוא שהוא יועץ פיננסי, שאומר לו, אבל מה, אמרו לך לא בזה, והוא מדבר איתו כאילו מהאוזניות של אחי, כאילו זה, יש לו איזה 70,000 עוקבים. למה? כי זה עוגנים, כי אנשים רגילים לראות את אותו סכמה. למה אנשים רואים הישרדות עונה 9,000 מיליארד 500 מיליון, למה? מה השתנה הקונספט? פתאום הם, טוב חברים, הישרדות, היום משחק מונופול. לא, יש להם אתגרים, אנשים בבגדי עם, אנשים מבינים את הקונספט, זה עוגן. עוגן זה משהו שהוא רפטטיבי וחוזר על עצמו.
עצמו. עכשיו, אפרופו איך נראית אסטרטגיית סושיאל, ככה נראית אסטרטגיה, מתי תדירות של הפצת התוכן, כמה פוסטים, כמה רילזים, כמה סטורי, כמה זה, ואז במקום ששלמו לכם 200 שקל לסרטון, כי הערך הוא קטן, כי אתם רק עורכים, אתם לא עורכים, אתם מנהלי סושיאל. שזה, יש לכם תוכנה שנקראת ויסטה סושיאל, תרשמו, או מטריקול, זה תוכנה, אני רוצה לעלות, יש לי פה קלנדר, אני רוצה לעלות פוסט, זה מעלה לי גם לאינסטגרם, גם ללינקדין, גם לטיק טוק, גם לפייסבוק, גם ליוטיוב וגם לגוגל. מה זה התוכנה הזאת? התוכנה הזאת זה תוכנה להפצת תוכן. כן? כן, נקראת ויסטה סושיאל, יש עוד 15, יש מטריקול, ויסטה סושיאל, בסדר? יכולים לצלם, ואז יש לי קלנדר. ואז אני בא עם הלקוח פעם בחודש, ואתם יכולים לגבות על זה 5, 6, 10, 20, זה לא משרדים מאוד גדולים שאני עובד איתם, מרקמן תומאשין, משרד עם 100 עורכי דין, כל חודש נכנס לי הרבה כסף. למה? כי יש קלנדר של תוכן, בסדר? ואז אני יודע, נגיד חודש שעבר, בוא נראה, אז אני יודע מה יעלה כל הזמן. בסדר? ואני אין לי כזה הרבה עוקבים, יש לי זה 2,000 ומשהו עוקבים, ולא... זה מסודר, אני חייב להבין. כי... סטורי אצלך מתוזמן? לפעמים, תלוי אם אני עצלן, אבל סטורי עדיף שיהיה אותנטי. למרות שאני מכיר אנשים שצילמו איזה 500 סטורי שונים, שלהם מניחים תפילין באיזה 4 חולצות שונות וזה, ואז פשוט מתזמנים. ויש מלא כאלה שאתם מכירים עם ים בעוקבים. שמים סטורי מאוד ציוני. כן. ויסטה סושיאל זה כמו מטה בשביל לפרסם? מטריקול, כן. כמו מטריקול, לא מטה. מטה פלנינג זה רק לפייסבוק אינסטגרם. מטריקול סלש ויסטה סושיאל זה לכל הרשתות. ואם הייתי רוצה הייתי גם מוסיף פה בלוג מאמרים. אתה אומר אני מעלה, אז זה מעלה לך אוטומטית. או מעלה אוטומטית את אותו פיסת תוכן, בין אם זה פוסט או וידאו, שנייה, לכל הרשתות. אבל כל דוגמה, אם הצלתי סרטון רילס, הוא לא יעלה יוטיוב, שורטס. הוא מזהה שזה רילס, הוא מעלה את זה לשורטס. מטריקול זה מיליון או... מטריקול זה M-E-T-R-I-C-O-O-L. מטריקול. או ויסטה סושיאל. או שתלכו לאפסומו. אפסומו, תלכו לאפסומו, תרשמו וידאו סושיאל מנג'מנט סופטוור. נשלח לכם אחרי זה. זה רק לוידאו? זה לכל הפוסטים, זה לא רק לוידאו. אני יכול לעלות פה פוסט, ספציפית ביוטיוב נגיד הוא לא יעלה, כי יוטיוב זה נגיד רק סרטונים, טיק טוק זה יעלה, אבל זה יעלה כפוסט כזה מגעיל, לא משנה, זה בעיקר לוידאו. אתם עורכי וידאו, אתם רוצים לתת ערך מוסף ללקוח, אז כמו שאמרתי, אם אנחנו שנייה ניכנס לזה עוד טיפה, אז אתם יכולים למכור לו ניהול סושיאל, אנשים משלמים על זה הרבה מאוד כסף, אתם מתכננים לו עוגני תוכן, מתכננים לו את נראות הפיד, אומרים לו תקשיב, חודש פברואר זה יום אהבה. יש לכם, אם אתם רוצים עכשיו, אפרופו רעיונות לתוכן ועל מה לעלות וזה, יש לכם את היומן של סולט אנד פפר. היומן של סולט אנד פפר זה יומן שהוא אומר לכם, נגיד יש יום הפיצה הבינלאומי, יום הזה הבינלאומי, אז הוא נותן לכם את זה והוא מדביק לכם את זה ליומן גוגל, בסדר? סולט אנד פפר, אני אשלח לכם אחרי זה את כל הלינקים. ואז אתם אומרים לו, תקשיב, פברואר 14 לשני יום אהבה, אז פה יעלה פוסט על יום אהבה, פה יעלה סרטון, פה יעלה זה. אתה אומר לי, תשמע מאור, אבל אני לא מעצב פוסטים, יפה, לך לקבוצות חשדניסטים, סלש לא עושה כספים בעם, לך אליהם ותגיד לה, היי, מחפשת מעצבת כאן ועלת, תן לה 100 שקל, קח 3 על זה, אתה מבין? ואז אתה עושה כסף אמיתי, כי לערוך סרטונים מבלי ערך מוסף, שוב, אלא אם כן אתה מדייק נישה, אבל אתה אומר, אני עורך סרטונים לרופאים, אני מוציא אותך מקצועי, זה מבין רופאים שעשו אצלי זה, אתה מוצא מקצועות עם כסף, אז איכשהו אתה יכול, אבל בדרך כלל שאתה מתחם את זה תחת, אני לא רק עושה סרטונים, אני בונה לך אסטרטגיה לסושיאל, שתצמיח לך את העמודים, תעלה לך עוקבים ברשתות, ותייצר חשיפה כל כך חזקה, שאנשים יפנו לך ברחוב, ויגידו לך, היי, זה אתה מהטיק טוק, זה אתה מהפייסבוק. וכולי, אבל ככה זה נראה, בסדר? עכשיו נחזור שנייה למצגת. איך אני לוקח מבחת את זה, תשלח לי הודעה, מאור אייל, רשום למעלה, תעשו עוקב. נגיד קוסמטיקאי, שאתה אומר לה, אני מתמחרה בקוסמטיקאית, היא רואה את האורגני שלך, היא רואה שזה לא הנישה, כאילו. אז תייצר תכנים בהתאם לנישה. מה זה רואה? אנשים לא גוללים על 15-20 סרטונים, תעלה 15-20 סרטונים שאתה מדבר על קוסמטיקאית, היא לא תגלול אחי עד התמונות שלך מהבר מצווה עם אבא שלך ככה בכותל אחי. אני לא קוסמטיקאית בקליניקה ש... לא, אבל אתה... אין בעיה, אתה מתחיל. בסדר, בסוף יש לך כל מיני אסטרטגיות להביא לקוחות. אני מדבר שנייה על מסעי פרסום מבוססי וידאו, אבל בעיקרון להביא לקוחות אתה יכול או דרך ממומן,
או דרך אורגני, פניות קרות, זה, או דרך להעלות תוכן, יש לך הרבה דברים, יש לך איזה 13 טקטיקות להביא לקוחות. כאילו נגיד VSL לקוסמטיקאית, מה, אני מצלם לעצמי הלא ככה? תחשוב על אותה קוסמטיקאית, האם היא תשב והיא תראה סרטון בין 5 ל-10 דקות ביום עבודה שאין לה כוח לזה? לא, אבל לה יותר מתאים קמפיין טופס לידים, ששוב, אתה עושה תוף מובוב, עכשיו אנחנו נדבר על זה. תוף, בסדר? אפרופו ניקח את הדוגמה שלך של הקוסמטיקאית, תוף, אוקיי? זה איזשהו מוצר פרונט, אתה עושה כל מיני סרטוני ערך, בסדר? ואז איזשהו מוצר פרונט, מדריך לקוסמטיקאית שמכניסה 50,000. הדרך של רופא, כן? וואה, טוב אני מהר. בסדר? תוף מובבוף, תוף, top of the funnel, בסדר? נותנים איזשהו מוצר מתנה חינם ממוצר חדירה שפותר להם בעיה מסוימת. קורס, סדרת סרטונים, בסדר? וובינר, סדרת סרטונים שפותרים להם בעיה. אני עשיתי סדרת סרטונים שהם case study, איך הבאתי לקוחות שלי ל-50, ל-100, ל-200 אלף שקל, ב3 חודשים, 4 חודשים, מי שמשאיר לי פרטים מקבל את הסדרת סרטונים הזאת למייל, מתחמם ואז מקבל פלאפון מהמזכירה. היא לא פשוט תעשה הכל אז לבד ותעתיד לך? מה היא תעשה? לא יודע, תעתיד. תגיד לה, בניתי אתר בקוד. איך היא תעשה את זה? היא קוסמטיקאית. בניתי, עשיתי סרטונים וערכתי אותם בפרימייר ואפטר אפקט. היא לא תדע איך לעשות את זה, אתה לא מסביר לה גם בסרטון. נגיד, יש דברים יותר פשוטים בעסק, כמו שאל תמכרי טיפול בודד, תמכרי סדרה. אני לא יכולה שתמכור בלעדיי, אני יכולה. תשמע, בעיקרון כל המידע, יכלת ללמוד שיווק דיגיטלי מהיוטיוב, יש סיבה ששילמת ככה כסף לזה. למה? כי הם יצרו לך פער, והפער הזה גרם לך לחשוב שהם האנשים היחידים שיכולים לעזור לך. אתה מבין? היום יש יוטיוב להכל. באמת. אבל הסיבה שהיא לא יושבת מהיוטיוב וזה, כי זה לא בעולם שלה, זה לא בעולם תוכן שלה, היא עוקבת אחרי עוד קוסמטיקאיות, היא לא עוקבת אחרי משווקים. אתה יודע, פחות עכשיו VSL יותר איזה מתנה. כן, הזמן שלי קצר, אז אני אדייק, מסע פרסום מבוסס וידאו, זה למה הגעתי, וזה גם רלוונטי לכם וגם לכם, תעשו איזה כור היתוך כזה ביחד, אוקיי? עורכי וידאו. איך נראה מסע פרסום מבוסס וידאו? אז בעיקרון או סרטון RTM, עורך וידאו שחושב זה, טראמפ נבחר, שולח ללקוחות, וואי, טראמפ נבחר, בוא נעשה על זה סרטון. איזה מידע חדשותי כלשהו, וואי, בוא נעשה על זה סרטון. נועה קירל קנתה דירה ואתה בנדלן, וואו, נועה קירל קנתה דירה, איך היא קנתה אותה? בוא תעשה סרטון, אתה מלווה משקיעי נדלן. בוא נעשה לך סרטון על זה. זה RTM, זה real time marketing. עוד סרטון זה סרטון רגיל, בסדר? שמחירה, פרופר מחירה, שמביא אותם לדף נחיתה, שבדף נחיתה הם משאירים פרטים, מקבלים הודעה אוטומטית בוואטסאפ ונכנסים ל-CRM. אוקיי? עכשיו, מה זה מסע פרסום מבוסס וידאו? וזה מה שמבדל אתכם, עורכי וידאו, מעוד עורכי וידאו לעורכי וידאו שמבינים בקמפיינים. אתם יכולים לעשות כמה הוקים לכל מודעה. אוקיי? ואתם הקמפיינרים יכולים למדוד מדד שנקרא הוק ריישיו. מה זה הוק ריישיו? זה שיעור 1,000 חשיפות חלקי כמה אנשים צפו ב3 שניות. בסדר? סינית בשבילכם, אבל אני אסביר מה תפקידכם בכוח. אתם יכולים לעשות סרטון, הוק ריישיו, כן. זה מדד מותאם אישית, אני אשלח לך אחרי זה. ואז אתם, עורכי וידאו, לוקחים סרטון ועושים לו 2 הוקים שונים. והקמפיינר מודד איזה הוק עבד הכי טוב. זאת אומרת, פה אתם עושים, הרי רוב האנשים יראו פרסומת, רואים כבר את הספונסר, לא נשארו ב3 שניות הראשונות, יצאו. אבל אם אתם מנסים 2 סרטונים שונים, סרטון 1 וסרטון 2, שזה אותו סרטון, אבל 2 פתיחים שונים, פה הוא בא ככה, עושה היי, ופה הוא בא מהצד הזה, ואומר משפט אחר. הם מודדים בקמפיינים איזה הוק עבד יותר טוב. אתם מבינים? ברגע שהם מודדים איזה הוק עבד יותר טוב, אז האופטימיזציה של הקמפיינים תהיה יותר מהירה, ובמקום שאתם תעבדו פי 10 ותעשו לו מלא סרטונים, סרטון אחד עם 3 פתיחים שונים, כמה זמן לוקח להחליף את 3 שניות בעריכה? 5 דקות? פחות? 3 דקות? דקה? יפה. אתם מבינים? ואז אתם מייצרים איזשהו אקוסיסטם שאתם עובדים ביחד, ומייצרים החזר השקעה חיובי, ROI, לאנשים. איזה עמודות, אפרופו, לצלם, קמפיינרים, בסדר? שיעור חשיפה להפעלת סרטון, הפעלות של 25%, 50%, 75%, 95% ו100%. ואז מה אני מודד? אני מודד איפה הוא נפל. אם הוא נפל ב3 שניות, אוקיי? אם הוא נפל ב25% מהסרטון, אני מודד איפה הוא נפל. ברגע שאני מודד איפה הוא נפל, אני יודע מה להחליף בסרטונים הבאים, בימי צילום הבאים. ואז עורכי וידאו, אתם יכולים לבוא ולהגיד לו, תשמע, דיברתי עם הקמפיינר כי אני מבין, כי חצי מהקמפיינרים לא יודעים בכלל, הם יודעים ללחוץ על כפתורים, כמו זה, ואתם אומרים לו, תשמע, עברתי ביחד עם הקמפיינר שלך על זה,
וגיליתי שבאמצע של הסרטון רוב האנשים עוזבים, יש דרופ. רואה, מפה 167, 79, 47, 31, 28. זאת אומרת, פה התחילו 167 אנשים, סיימו 28. משהו פה גרם להם לפער מסוים. עכשיו אתם רוצים למדוד באחוזים, איפה הכי הרבה נפילה. ברגע שאתם מודדים איפה היה הכי הרבה נפילה, אז אתם יודעים, בוא נע, ב-50% מהסרטון הזה אני אחליף את האמצע. עכשיו, סוגי קריאיטיב שעובדים חזק בממומן, ועובדים חזק בסוג הזה. סרטוני voice over, אוקיי? זה סטיב ג'ובס, אחרי זה נדבר עליו, אבל סרטוני voice over שבן אדם מדבר מעל זה ועושה פעולות, נגיד, לא יודע, רואים אותו במחשב, אחרי זה רואים אותה זה, ואז פיצחתי את השיטה לשיווק מנצח, וזה, תמיד יש מוכינים נס קפה, מרימים את הילד, עושים זה, זה סרטוני voice over, או קאטים, אתם פשוט לוקחים כל מיני פוטג'ים, כל מיני חלקים של סרטונים, מרכיבים איזשהו סרטון שהוא ארוך, ואז אתם כל פעם יכולים למדוד את הדרופ, איפה הוא נפל קמפיינרים, ואז שאתם מודדים, אוקיי, הוא נפל, זה חומר למתקדמים, כן, אבל זה חומר שברגע שתתפסו אותו, הוא יכניס לכם מלא כסף. כי בסוף, מה שהיום עובד זה קריאיטיב, ברגע שהפרסומת טובה, אני תמיד אומר את זה ללקוחות שלי, אתם במרחק של פרסומת אחד מ1,000,000 שקל. כי ברגע שתמצאו את הפרסומת הזאת, את היי, אני דור אקשטיין, מקדונלדס, את הפרסומת הזאת שכולם זוכרים, שתגיד, לבנת פורן, את זה, תמצאו את הפאק, וואו, אני זוכר אותך, זה פרסומת משוגעת, תמצאו את זה 1,000,000 שקל, כי בסוף זה, אנשים זוכרים אותך, בסרטונים ודברים כאלה. עכשיו אפרופו, ובזה נעשה עוד שנייה איזה סיכומון, ואז שאלות תשובות, שסטיב ג'ובס הציג את האייפוד מיני, שעון שבת זה אייפוד, זה שהיית, בן כמה אתה? 23, אז אני בגילי המופלג 26, 1,000 songs. It's right in my pocket. מי חושב שהוא המציא את הנגן MP3 הראשון? לא, הוא לא המציא. מי המציא? לא יודע מי, אבל לא... יפה, Creative Cloud, חברה שיושבת בבייג'ינג, היא המציאה את ה-Creative Zen. איך היא מכרה את זה לאנשים? היא אמרה להם זה, 1.5, 3 ג'יגה, זה, ככה, אף אחד לא קנה, באמריקה לא יודעים מה זה ג'יגה, כולם מטומטמים, כל הרדנקס. סטיב ג'ובס אמר 1,000 שירים בכיס שלך האחורי. ככה הוא מכר להם, הוא מכר את התועלת. עכשיו אם אנחנו מסכמים שנייה את כל הדברים האלה, והיו פה הרבה דברים נכונים, בסוף אתם לא מוכרים באמת סרטוני וידאו, ואתם לא מוכרים קמפיינים. אתם מוכרים עוד כסף ללקוחות שלכם. וברגע שתבינו איך להציג את הערך הזה, כמו שסטיב ג'ובס, הגאון הזה, לא יצר שום דבר, פשוט היה סלזמן על, ומאוד יצירתי, אבל לא יצר, לא יודע לתכנת אפילו, פשוט גאון שיווקי. והוא ידע להציג מוצר. ושאתם מציגים את השירות שלכם, אתם מציגים את הערך, הבידול שלכם, כי יש מלא קמפיינרים, ויש מלא סוכנויות שיווק, ומלא עורכי וידאו, ומלא. יש מלא מהכל. אבל ברגע שאתם יודעים להציג את 1,000 שירים בכיס שלך האחורי, את הערך המוסף הזה, את הרגע הזה שאתם אומרים, בונה, הוא יכול לעזור לי. הסתכלו עליכם ויגידו, בונה, הוא יכול לעזור לי. יש לי בעיה שמעצבנת אותי כבר שנים, אני תקוע על הכנסה מסוימת, אני לא מצליח לעשות כסף בעסק, אני לא מצליח לעשות רווח, ואתם תהיו הפתרון לבעיה שלהם. על ידי עריכת וידאו, על ידי, אוקיי? על ידי כל הכלים שאתם נותנים. אבל בסוף, הלמה יותר חשוב מהאיך והמה. פיצ'רים, אני אעשה שיווק מאומן, 1,000 אנשים יראו את זה, תועלות, תעשי מלא כסף. תועלות זה שאת תעשי כל כך הרבה כסף, שכבר תעסיקי אנשים, ואפילו תתחילי להוריד כניסה. ואת כל שבועיים תעלי מחירים. אתה רוצה לפנות למוח הזכלי, לא למוח הלוגי. בסדר? יש לך את המוח הלוגי, הניאו-קורטקס, והמוח הזכלי. אתה רוצה לפנות לרגש. בסדר? שכאילו תפסיקי לרדוף אחרי... תפסיקי לרדוף, זה גנרי, אחי. לא נמאס לך שאת מתקשרת ללקוחות ואחרי שיחה של 40 דקות מייגעת שכולך מזיעה בה ואת מוציאה מלא אוויר מהאף, אתם מכירים את זה שאתם נצמאים, מוציאה כן, היא מתחברת לזה כי זו הסיטואציה שהיא חובה עכשיו, אתה מבין? לא, נמאס לך לעשות טלפונים ללידים קרים? נמאס לך שציפי מתקשרת אלייך ועוד פעם אומרת לך, נו מה, לא תעשי הלכה לדודה, ואת אומרת, כוס הומו, אם היה לי חברה יותר גדולה, הייתי מעיפה אותה ל1,000 עזאזל, אבל את לא מרשה לעצמך להגיד לא לכסף, כי אין לך מספיק לקוחות. זה שיווק, שאתה בבינצטה, אתה מבין? אתה מבין כאילו ממש להתקשר לחוץ יש לי לשאול אותה?
זה אתה מבין, א' מניסיון, אבל ב' שאתה באינטראקציה עם אנשים. שאתה באינטראקציה עם אנשים, אתה חווה את כל הבעיות שלהם. אנשים אוהבים לדבר את הבעיות שלהם, במיוחד ישראלים. אף פעם לא ישבתי בפקק, פתחתי חלון, ומישהו אמר לי, וואי, איזה יום מגניב היום. יו, איזה מדינה נפלאה יש לנו. זה לא קורה, בישראל אנשים אוהבים להתלונן. בסדר, מספיק תיכנס לקבוצת פייסבוק, תשאל אותם, היי, חברה שלי קוסמטיקאית, מה הדברים הכי באסה בלהיות קוסמטיקאית? תגיד להם, היי, אשמח לטיפים ולעזרה, אולי 4 תגובות. תגיד להם, מה הדבר הכי חרא בלהיות קוסמטיקאית? חברה שלי מפחדת. 200 תגובות. אנשים יותר מפחדים להפסיד לרצון להרוויח. אנחנו מונעים מהשלילי. בסדר? ואני אסכם, כי זה הדקה האחרונה שלי. מוטיבציה שלילית גורמת לאנשים לעשות משהו יותר ממוטיבציה חיובית. ואני אתן לכם דוגמה. יהיה לך זהב בהר. נגיד לך תרוץ, לך להר, אז תרוץ, אבל זה הר קילומטר, אז אולי תעצור באמצע, תנוח קצת, תגיד זהב בהר, אבל אם נגיד לך יש זהב בהר, אבל עודף אחריך אריה, איפה תרוץ יותר מהר? אריה, נכון? למה? כי האנשים מוטיבציה שלילית דוחפת אותנו יותר ממוטיבציה חיובית, אז תבינו איך אתם גורמים לה לחשוב, קוסמטיקאית, נדלן, לא משנה, וידאו, איך אתם גורמים לבן אדם לחשוב שבונה, אם אני לא אעשה איתו משהו עכשיו, אם אני לא אשאיר פרטים, אם אני לא אקנה את הסרטון, אם אני לא אעשה איתו את הקמפיינים, אם אני לא אעשה משהו עכשיו, אני מפסיד. למה? כי יותר כואב לי להפסיד 100 שקל מלהרוויח 100 שקל. Be whoever you want to be.